זה לא סתם שעון, יש לו היסטוריה שרוב האנשים לא מכירים. תראו מה יש לי פה, ברגה מרין כרונו זהב. אני אתחיל מההתחלה. ב-1815 לואי 18 מינה ברגה לשעון רשמי של הצי הצרפתי. תואר שרק בן אדם אחד בכל הצרפת יכול להחזיק בו. השעון הזה לא נולד בסלון יוקרה. הוא נולד על אוניית מלחמה. כי בלי שעון מדויק, הספינה לא יכולה לנווט באוקיינוס. תסתכלו על הדייל הזה. הגלים האלו לא מתפסים. כל אחד מהם נחרט ביד עם מחרטה מסורתית. עשרות שעות עבודה על שעון אחד. ונפוליאון בונפרט לקוח של ברגה. מריה אנטואן לקוחה של ברגה. כשמלאכים רוצים שעון, הם יודעים לאן לפנות. השעון הזה שלפניי נדיר. לא רואים כזה כל יום. יש לכם שעון מעניין שאתם רוצים לשמוע עליו? תכתבו בתגובות, אני אבחר אחד ואעשה עליו סרטון.